שבת בבוקר, שקט. כולם ישנים. פשוט בוקר מושלם לטיול רגלי, למטבח עם העיתונים, והשקט הזה באוויר. זה האושר בהתגלמותו, העונג בהתהוותו, העולם בגאוניותו, פשוט חגיגה. מי שתה לי את עוגת הקפה? סדרת עוגות מעולות לבילוי לאירוח יומיומי. חגיגה, יוצאים לבלות בבית. לסי שוב יחוצה. דבר כזה עוד לא היה. 012 מציגים המבצע שיכבוש את ארצות הברית ואת מערב אירופה. מדברים עד חצי שעה ב-012 עם ארצות הברית ומערב אירופה. הלו? ומשלמים רק על 5 הדקות הראשונות בכל שיחה במשך חודש. להצטרפות חייגו 1-800-012-012-012. מיטה ברוחב החצי הכוללת ארגז מצעים בתוכנית המכרז הבטוח. עכשיו בערוץ הקניות. אקמולי. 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 נתוני IMS 120. אקמולי של טבע. הנרשם ביותר על ידי רופאי הילדים. בחורף ניקח כל יום כפית חיזוקית של הלב. הלו, הלו, רגע, חכים, הכפית. יש הרבה דרכים לתת לו חיזוקים. אני לא בלי לא חיזוקים. אני לא בלי לא חיזוקים בסוכריות. חיזוקית בשוקולד. אני לא חיזוקים בטעם מיוחד. חיזוקית של הדס במטבעות שוקולד או בסוכריות ג'לי. חיזוקית, ועוברים את החורף בשלום. What? Hey, let's invite all the sinners to fancy dinners. That's so sweet, your mighty. Mighty, shmighty, it's for diners holders. מבצע ארוחת שחיתות בדיינרס. ארוחה מלאה ב-100 מסעדות מובחרות ב-32 שקלים ו-1900 נקודות בלבד. Diners, love yourself a little. I want to make love to you. Dude, with everybody at home watching. רוצים להציץ לאנשים לחיים? יאס! רק ב-YES! YES REAL! ערוץ שכולו ריאליטי! עם תוכניות ששוברות את כל החוקים! עכשיו ללא תשלום נוסף לכל צופי YES! אז התקשרו כוכבית 2080 והתחברו ל-YES סופר ווינטר! חורף גדול מהחיים! מירה! כשהם מצוננים... מירה! הם פשוט בלתי נסבלים! מה? חדש מטבע! אקמול צינון ליקוויד ג'ל! כמוסות הג'ל שעובדות מהר ומעבירות את הצינון במהירות הג'ל! למה לעשות דרמה מכל דבר? אז הפונטלו, 6,000 קילו של ארוז, 1,000 ליטר של אסייטה, 10 טונלדה של קרנה. ארומש? סי, אונה בוטה RFID. סולו אונה? ועכשיו מתחברים ל-YES במחיר מדהים לשנה ומקבלים 3 ממירים מתנה. 3 ממירים מתנה! YES! חייגו עכשיו כוכבית 2080. מסלסלת? צובעת? מייבשת? השינויים שאת עושה במראה שערך מותירים אותו יבש ופגום. מודאגת? חדש מפנטן, סדרת הזהב לחות מוגברת, עם נוסחת הפרוויטמין הייחודית המואשרת בלחות משולשת, כך שגם השיער היבש ביותר הופך רך ונעים למגע. סדרת הזהב החדשה לחות מוגברת, למראה שיער בריא. פנטן, רך בשבילך. רק עוד 4 ימים לסיום המבצע. כל החנות עד 70% הנחה. כל החנות, מחסני תאורה. מי מספר אחת? בזק בינלאומי נט, מספר אחת באינטרנט המהיר. סקר דעת קהל של גיאוקרטוגרפיה מצא כי מתוך בעלי הדעה, בזק בינלאומי נט, ספקית האינטרנט המהיר הטובה והמשתלמת ביותר. חייגו עכשיו, 1-864-64-00. מספר אחת באינטרנט המהיר, יאללה דרבוקה, דום דגה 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 בום בום בום. חיילים, אוכטף שק! רק עוד 4 ימים לסיום המבצע. כל החנות עד 70% הנחה. כל החנות, מחסני תאורה. ועכשיו טייד במבצע בג'מבו. טייד 7 קילוגרמים, רק 49.99 שקלים. כל העולמות פתוחים בפניך, גם אובוקס מיסטיק. אז תבחר עולם שמתאים לך. אורנג' אובוקס, הפורטל הסלולרי. נשמע מצוין, נשמע אורנג'. כל העולמות פתוחים בפניך, גם אובוקס מיוזיק.
אז תבחר עולם שמתאים לך. אורנג' אובוקס, הפורטל הסלולר. נשמע מצוין, נשמע אורנג'. סקסי. סקסי אהבה. קצפת רדי וויפס, ללקק באהבה. הגישו שתי הצעות ב9 שקלים בלבד בתוכנית המכרז הלוהד, עכשיו בערוץ הקניות. אמא שלו, תראי כמה את חסרה לו ותראו כמה אתם יכולים לחסוך. מבצע סוף השנה, מצטרפים ל-013 ברק ומדברים עם ארצות הברית רק ב-13 אגורות לדקה בסופי השבוע במשך חודש שלם. אישהו מחכה שתתקשר אליו. 013 ברק. ביותחת בחשבן תפרש עין דלת הגיע לכאן משלחת אוטומנית במצוות הפכה הטורקי וחשפה את הפלא הזה שאתם עכשיו ניצבים לפניו. עטו אוזן אל משך כנפי ההיסטוריה. משששו את האבן בת העלמה. הוא אלפיר בכם את הנצח. נסו לדמיין מלחמות גלדיאטורים. פרק חרבות. אפשר גם באצבע. וכעת, מי יסכם לנו את החומר? כן, מתן. חדש מאלי, דיפ פרה, אפשר גם באצבע. פקוע בן פוריל, הבוסם החדש לאישה, להשיג בסופר פארם. לתת זה לדעת שיום אחד אתה גם תקבל. לתת זה לדעת שתקבל. לקבל זה אני עדי, אבל אלה מכם שגולשים בצ'אטים מכירים אותי יותר בתור חושנית 19. טוב, אז אני טיפ-טיפה מיפת המציאות, אבל דרדסית 2 היה תפוס. וחוץ מזה, כשקבעתי עם אחד שקרא לעצמו קלי-קלי, הגיע אחד בלי, בלי. סליחה, אנחנו לא קצת גולשים? ועוד איך גולשים? עם חיוך. אינטרנט זהב מורידה את המחיר של האינטרנט המהיר. ועכשיו המחיר מצחיק כל כך שכולם גולשים. עם חיוך. 1-800-200-300 אינטרנט זהב. מרכז הבנייה הישראלי ומפקדת פיקוד העורף מזמינים אתכם לתערוכת מקלוט, מיגון והצלה. חומרים, שיטות ופתרונות למיגון ביתכם ולהגנת משפחתכם. תערוכת מקלוט, מיגון והצלה מ-8 עד 13 ביוני, מיום שני עד מוצאי שבת, במרכז הבנייה הישראלי ברמת אביב. יום לפני הפרישה, אליקים רובינשטיין נתבע לענות. זכר אומר. הנדם המזרחי אומר שכספתם לו מבורות. אף חקירה לא נפגעה. הוא משיב אש. גיבוב של שטות. רעיון בלעדי, אחרי הסערה. אבל כתבי אישום יהיו בפרשת זה בקרה. בפרשות הנחקרות יהיו כתבי אישום. צומת אליקים, רביעי, 9:40, עובדה. שהמציאות מורכבת. ניסי משאל. ומחדד את הפרטים ודואג שנקבל את התמונה השלמה. משאל חם בקרוב בערוץ 2. כוכבית דודו, שלום. מישהו מקשיב לכם. דודו, הדג שלי חולה. מישהו עוזר לכם. אני תקוע בכביש הערבה. מישהו. דודו. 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 מחכה שתתקשרו. בשלישי, כוכבית דודו יוצאת לדרך. בואו לראות מי יקבל את הכוכבית. מיסטר בוש, how can I help you? דודו טופז, כוכבית הבידור מספר 1. שלישי. ביום שלישי, ברבע לתשע בדיוק, משפחה תחת כיסוי תופסת על חם. צדיקים. הצדיק מגיע. בשלישי.